בוקר טוב לכם, ממשכן הכנסת בירושלים. בוקר טוב כנסת, אלה הכותרות של הבוקר הזה. למרות העלייה בתחלואה בקורונה, החליטו שרי קבינט הקורונה על הקלות נוספות למשק. פעילות הרכבות התחדש ביום שני עם 75% תפוסה, ובהזמנת כרטיסים 48 שעות מראש. על פי ההנחיות החדשות, לא תתאפשר אכילה או שתייה ברכבת. הנוסעים יידרשו לעטות מסכה לאורך כל הנסיעה. ראש הממשלה בנימין נתניהו ושר הבריאות יולי אדלשטיין אישרו את מתווה שר התרבות חילי טרופר, קיום הופעות ואירועי תרבות בנוכחות של עד 250 בני אדם. אירועים בהשתתפות 500 יקבלו אישור מיוחד ממנכ"לי משרד הבריאות והתרבות. רצח רודף רצח במגזר הערבי. צעיר נורה למוות במשולש עם אמה אחרי בן דודו. מלק אבו פול, בן 24, נורה ברכבו ביישוב ג'ת, ומותו נקבע בבית החולים הלל יפה. אתמול נרצח בן דודו בבאקה אל גרבייה. מתחילת השנה נרצחו 43 ערבים, 9 מהם ב-13 הימים האחרונים. סיום שנת הלימודים בחטיבות הביניים, משרד החינוך ומרכז השלטון המקומי צפויים לפנות היום לבית הדין לעבודה בבקשה להוצאת צווי מניעה שיחייבו את המורים ללמד 9 ימים נוספים בחופש הגדול. אלה הכותרות, והפנייה הראשונה שלנו היא אליך, אורי רשטיק, מנכ"ל שחם, ארגון השחקנים, שלום. שלום, בוקר טוב. אורי רשטיק. כן, אז אני רוצה לשאול אותך, אורי, האם אתה מרוצה מהמתווה? אנחנו חושבים שהמתווה הזה הוא התקדמות משמעותית. הוא בהחלט מאפשר להתחיל ולהחזיר את עולם התרבות, עולם התיאטרון, עולם המופעים לעבודה. הוא מאפשר יחד עם מתווה הסיוע של 200 מיליון שקלים למוסדות התרבות המתוקצבים להחזיר שחקנים, עובדים ופועלי תרבות לעבודה. זאת הבשורה המשמחת, אבל זה רק צעד ראשון, יש עוד הרבה מאוד צעדים משלימים שצריך לעשות. במובן הזה, אתה יודע, צריכים לברך על המאמץ ועל הדעת הזה שנעשה בעיקר בהובלת שר התרבות. אתם מרגישים שיש לכם אוזן קשבת במשרד התרבות בעת הזאת? יותר מבעבר? אני חושב שהתשובה ברורה, אני חושב שכמובן שכן. אתה יודע, לפעמים צריך לומר גם את המובן מאליו, חשוב שיאמר, כן? כן, ושר התרבות הוא בהחלט, והצוות שלו צריך להגיד גם, כי מה שמאפיין את השר, חוץ מזה שהוא קשוב, שהוא באמת הביא איתו צוות מקצועי, ולא רק צוות פוליטי, כמו שראינו אצל השרה הקודמת. וחוץ מזה שהוא אוהב תרבות, הוא אוהב אמנים, הוא אוזן קשבת, הוא גם... הוא מגיע בגישה מאוד מקצועית למשרד, וזאת הבשורה המשמחת, מבחינתנו. יש עליכם אחריות רבה, כלומר, אני לא יודע אם עליך באופן ספציפי, אבל באופן כללי, איך אתם נערכים לזה? איך האנשים שאתם עובדים בעבורם, בעלי תיאטראות, אולמות? אני חושב שאתה צודק גם מהאחוז, אני חושב שחובת ההוכחה היא על מנהלי התיאטרונים, מנהלי מוסדות התרבות, מנהלי האולמות האירועים, להוכיח שאפשר לעמוד בכללים. לא רק בגלל שזה חשוב מבחינת בריאות הציבור, מכיוון שאם אנחנו נוכיח שאנחנו מצליחים להפעיל את אולמות האירועים בהתאם לכללים, בניגוד אגב אנחנו רואים למוקדים אחרים כמו מוסדות החינוך, שבלי לבקר אותם כמובן, פשוט לא יכולים לעמוד במתווה שהוכתב, אבל אם אנחנו נצליח לעשות את זה, זה המפתח להגדלת כמות האנשים במופעים ולהמשך הפתיחה של עולם התרבות. אבל אני חייב להגיד לך משהו, שהוא כן מאוד מאוד חשוב להבין, ושקהל הצופים יבין. גם כאשר עולם התרבות עכשיו נפתח, הרבה מאוד אומנים ופועלי תרבות ימשיכו לשבת בבית. משני טעמים. ראשית, זה עד 250 או 500 איש, כפי שתיארתם. שנית, גם כאשר פותחים את המקומות האלו, זה לא מ-0 ל-100. זה ייקח זמן עד שדברים יחזרו לשגרה, ולכן... גם עוד הרבה אנשים יושבים בבית, וגם אנשים שחוזרים לעבוד, ירוויחו פחות משמעותית. למה? כי בסוף אומנים, פועלי תרבות, ועובדים בתחום התרבות, מסתכלים ומרוויחים ביחס לכמות ההופעות, ההצגות, הפעולות שהם עושים, והיא צפויה לרדת, לצערנו. ולכן חייב לעשות פה צעד משלים, שהוא המשך מתן מענקי פיצוי וסיוע לעצמאים. וזה עומד על הפרק? זה עומד על הפרק? זה עומד על הפרק. תראה, צריך להבין משהו, אוקיי? מענקי העצמאים ניתנו בגיל חצי חודש מרץ וחודש אפריל.
כן. מדינת ישראל כנראה שכחה שביומן יש גם, בלוח השנה יש גם את חודשים מאי ויוני. עכשיו, חודש מאי אנשים לא עבדו, חודש יוני חציו כבר עבר, יותר מחציו, והדברים לא באמת התחילו לנוע עד תחילת אמצע יולי. יש פה שני חודשים שאנשים צריכים, לא עבדו, המדינה סגרה את מקום העבודה שלהם ואנשים לא קיבלו פיצוי. אז באמת יש את, את המחאות שאנחנו עושים, הייתה את ההפגנה השנייה ביום שני, הגדולה, שבעצם ביקשה שני דברים, אחד לפתוח את עולם התרבות, מה שאנחנו רואים התחלה של הדבר הזה, והדבר השני זה בעצם מתן מענקי סיוע לעצמאים. אתמול הייתה פגישה עם ראש הממשלה, שר האוצר, ראש המל"ל, אגף התקציבים באוצר, שר התרבות בנושא, ניחן שיש התקדמות בדבר, אבל אנחנו נמשיך להיאבק על הדבר הזה. אגב, כמה אולמות בכלל יכולים לשרוד עם 250? אולמות, אומנים, הפקות? תראה. קודם כל, זו שאלה נהדרת. קודם כל, אני מאמין ומקווה שינתנו הרבה אישורים, כמו שתיארתם, ל-500 איש באולם. יש הרבה אולמות שהם גדולים ויכולים בחוקי הריחוק החברתי לעשות הופעות של 500 איש. אני מאמין, מתוך היכרות עם הפועלים במשרד התרבות כיום, שיהיה אישור לדברים האלו, זה אחד. הדבר השני הוא שבעצם מה ששר התרבות ושר האוצר עשו, אמרו, עשו, אנחנו נותנים חבילת סיוע של 200 מיליון שקלים לכל מוסדות התרבות המתוקצבים. כלומר, הם באים ואומרים בשכל רב, נשמע, ברור לנו שהולכת להיות פגיעה מאוד מאוד משמעותית בהכנסות של אותם מוסדות תרבות, ולכן אנחנו מקצים 200 מיליון שקלים כדי לשפות את המוסדות האלו, כדי באמת שהם יוכלו לפעול במתכונת מצומצמת. כן. כי הרי ברור שמוסד תרבות לא יכול לפעול במחירת כרטיסים כל כך נמוכה. גם להצגה יש מודל כלכלי שעומד מאחוריה. תגיד, כמה זמן גרייס אתה נותן להם עד שתתחילו להיאבק על המשלים הזה שאתה קורא לו? זאת אומרת, לאו דווקא הפיצוי המשלים, אלא הגדלת המספר. קודם כל, על הפיצוי המשלים אין זמן גרייס. כן. ממשיכים להיאבק על זה. עכשיו, כן. על הגדלת הכמות, תראה, לא צריך להיות שמרני ולא צריך להיות חטוף גם במובן הזה. קודם כל צריך לראות, יש כמה מרכיבים, צריך לראות באמת שמוסדות התרבות מצליחים לעמוד בכללים. צריך לראות שמוסדות התרבות לא מייצרים הדבקה ובטח לא הדבקה המונית. אגב, אני מאמין שלא תהיה בעיה בהיבט הזה. צריך לראות באמת שבמודל הכלכלי החדש משרד האוצר, משרד התרבות מציעים של 200 מיליון שקלים, מוסדות התרבות מצליחים להניע, מה שנקרא. אם אנחנו נראה שמצליחים לעמוד בגלל הריחוק החברתי ושאין הדבקה עם מוסדות התרבות, אני מניח שאנחנו נדע את זה בחודש הקרוב כבר, ואנחנו נראה שאין סיבה לא להגדיל, לא להמשיך ולהגדיל את הכמות, אנחנו ממשיכים להיאבק. אגב, אני חושב שלא צריך להיות הגבלה על כמות, צריך להיות כללים על ריחוק חברתי מסוים באולם, צריך להיות כללים על גודל תפיסת עולם, גודל תפוסה של עולם. אגב, מתווה שר התרבות המקורי לא דיבר על הגבלה של כמות משתתפים, הוא דיבר על כללי ריחוק חברתי ושל תפוסה עד 75% באולם נתון. כן. זה מתווה הרבה יותר נכון, ועל זה אנחנו נמשיך בעצם להיאבק עד שהקורונה תחלוף. בסוף הבעיה היא לא עם בעלי האולמות ולא עם המפיקים ולא עם אלה שקובעים את זה, אלא על אותו בן אדם או אותה אישה, אותו גבר שמגיעים ופתאום לא אכפת להם והמסכה לא יושבת להם טוב, ואז רסס טיפתי אחד הופך אותם לסופר ספרדרים. אבל זאת לא הבעיה שלך, זו הבעיה של כולנו, אורי רשטיק. לא, זאת בעיה שתשמע, מוסדות התרבות, אני יודע שהם נערכים לעניין הזה בצורה מאוד מאוד מדוקדקת. אני כבר הייתי פקודות מבצעים שמנהלי מוסדות תרבות, אני יודע שמוסדות תרבות בעצמם, באמצעות הסדרנים ועובדי המוסד, הולכים בעצמם לאכוף את הדבר הזה בתוך אולמות המופעים. הולכת להיות הקפדה יתרה על הדבר הזה, כי כמו שאתה אומר בדיוק, אנחנו צריכים לראות שבעולם התרבות לא יהיו הדבקות כדי שימשיך לגדול, כי זאת הפרנסה של כולנו. כולנו הולכים להילחם על זה יחד. ואני מקווה שלא יקרו מקרים כמו ש... אני גם מקווה ומאמין, אגב, שלא יקרו מקרים כמו שיש במוסדות החינוך. בסוף, הצופים בקהל הצופים בתיאטרון ומופעים, אנשים טיפה יותר בוגרים מילדים בחטיבות ביניים. יכול להיות תובנה יותר מעמיקה, עם אחריות יותר גדולה. ואני באמת מאמין שאנחנו נצטרך להתמודד עם הדבר הזה. אורי רשטיק, תודה רבה. תודה רבה.
דבר שלא הבנתי, אתמול פורסם המתווה של איך עולים לרכבת. אז סבבה שצריך להזמין 48 שעות מראש, סבבה שצריך לעשות את זה באפליקציה, אבל למה צריך לקנות את הכרטיס אחר כך במקום? למה אי אפשר לשלם באפליקציה ולעלות עם ואוצ'ר אלקטרוני, ושיבוא כרטיסן כמו עם המדחום, עם סקנר, ויראה ששילמת, ואם לא, תיזרק. לא מבין למה הכל מסובך פה. לא מבין. אבל הנה אחד שגם אצלו מסובך כנראה, עד שהוא יראה את הסיפוח או הריבונות. יגאל דלמוני, מנכ"ל מועצת יש"ע, שלום. שלום, בוקר טוב, עידן. חשבנו שזה ילך יותר פשוט בזמנו, כשהייתה מסיבת העיתונאים ההיא בבית הלבן, וזה כאילו רק הולך ומסתבך גם בשל הצינון המסוים שחטפו האמריקאים. קודם כל, מבחינתך, איפה זה עומד לפני שנרד לרזולוציות של מפות? אנחנו מחכים לשמוע מה החליט צוות המיפוי, ואיך הולכת להיות החלת הריבונות, על איזה אזורים ביהודה ושומרון, ובאיזו צורה היא תהיה. הצוות עובד? הוא מתכנס? למשל, חוטובלי שהובטח לה שתהיה בו, היא נמצא? כלומר, מישהו מעדכן אתכם מבפנים? לא, אבל לא, וזאת אחת הטענות הגדולות שלנו, שאנחנו לא מעודכנים ולא יודעים על הסיפור, אבל אני חושב שהנושא הוא לא אם מעדכנים אותנו או לא, אלא מה תהיה התוצאה הסופית. כי כרגע לפי מה שאנחנו יודעים, ולפי התוכנית הכתובה, ולפי המפה שמוכרת לנו, שאומרים שהיא תשתנה, יש כאן סכנות גדולות, ואותן אנחנו עליהן אנחנו מזהירים, מהם אנחנו מנסים שמדינת ישראל תימנע. ואם ישנו את זה ויתקנו את זה, אז זה דבר שהוא מצוין, ואם לא, אז אנחנו חוששים מסכנה גדולה, ועל זה אנחנו צועקים. רגע, אז בוא נמחיש, מהי הסכנה הגדולה? אני אגיד את זה בצורה מאוד מאוד תמציתית. אם אני מייצר כאן תבנית של מדינה פלסטינית עם שטח פלסטיני רצוף על 70% משטחי יהודה ושומרון, זה סכנה גדולה. גם אם הפלסטינים כרגע לא יבואו או לא יעמדו בתנאים, ברגע שאנחנו מסכימים או אנחנו מייצרים איזשהו קולטור של שטח שאומרים זה השטח שמיועד חס וחלילה למדינה פלסטינית, אז אנחנו, זה דבר מאוד מאוד חמור. אז מה, זה כאילו שני, תקדים משפטי בינלאומי מסוכן? כאילו יגידו ישראל זו, לעולם עודתה ב... זו תבנית שבעתיד יכולה להפוך למדינה פלסטינית. אוקיי. וכן, זה יכולה להיות סוג של הסכמה ישראלית לראשונה, זה לא היה אף פעם, ואנחנו דורשים שהדבר הזה לא יקרה. יש עוד דבר אחד שהוא חמור מבחינתנו, וזאת הקפאת בנייה והקפאה בכל השטח, שלא חל עליו הריבונות. תראה, אנחנו היום מחזיקים 60% משטחי יהודה ושומרון, שזה שטחי C, הם באחריות וניהול של מדינת ישראל, והם, וכמעט רוב ההתיישבות, רוב המוחלט של ההתיישבות נמצא בשטחי C. על ה-30% שאנחנו נחיל עליו את הריבונות, זה בסדר. ה-30% הנותרים תחול עליהם הקפאה. אני רוצה שנבין שנייה מה המשמעות של ההקפאה. בתוך השטח הזה, שתחול עליו ההקפאה, יש כ-20 יישובים עם 20,000 תושבים, ישראלים. היישובים האלה לא יוכלו להתפתח, לא יוכלו לבנות. אז אומרים לנו, לא, תבנו לגובה. אז אני מכיר את היישובים האלה, זה לא יישובים שאפשר לבנות בהם לגובה, זה צריך תהליך מאוד מאוד מורכב, צריך אפילו לא להרוס בתים כדי לבנות לגובה, זה לא רלוונטי, תבנו לגובה. יש כבישים, תשתיות של כבישים שעובדים עליהם. אנחנו לא יודעים מה יקרה עם הכבישים, יש תשתיות קווי חשמל. אתה אומר שההקפאה אפילו מסוכנת יותר. שעוברים באותם 30%. אני רוצה לשאול אותך משהו. אוקיי, אחרי שהמחשת לי את זה והבנתי, אני כן חוזר איתך לספקטרום הפוליטי. אותו אלחייני, שהוא היושב ראש כרגע, טוען שנתניהו עבד עליכם בעיניים. האם אתה חשוב גם עבד עליך, יגאל דלמוני? תראה, דוד אלחייני אומר את זה בזעקה מדם ליבו, כי שתבין את הסיטואציה. בבקעת הירדן יש ריבונות לפי התוכנית, מלאה מלאה. זאת אומרת, דוד אלחייני כראש מועצה אזורית בקעת הירדן יכול לשבת בנחת אצלו במשרד, ולהגיד, אני קיבלתי את שלי, אני דאגתי לתושבים שלי בבקעת הירדן. והוא עומד וזועק ואומר, אני עם המשמעות של ריבונות בבקעת הירדן באה יחד עם מדינה פלסטינית, אז אני מתנגד אליה, למרות שזה מטיב איתי. אז צריך לקחת מנקודת הנחה שהוא באמת זועק מדם ליבו. אבל הוא לא היה זועק דברי שקר, אז השאלה אם הוא צודק שראש הממשלה עבד עליכם. הוא היה בארצות הברית, דוד היה בארצות הברית, בבלר האוס, בזמן שהייתה את המסיבת עיתונאים, ושם ביקשו מאיתנו, ביקשו ממנו, וזה עבר אליי גם לטיפול, לאסוף חומר ולהביא תיקונים למפה, ולהביא שינויים למפה,
והייתה התחייבות שאין פה שום מדינה פלסטינית, והיום אנחנו מבינים שכל התיקונים והשינויים שהעברנו כנראה, נכון לפני חודש וחצי, כי אנחנו לא מותקנים עכשיו, הם לא הוכנסו. אז דוד בהחלט יש לו סיבה לכעוס. אני חושב שבאמת צריך להבין את הצורך ואת הדרישה של המתיישבים לדעת מה קורה, מה גורל עתידם. אפשר להגיד, אוקיי, אצלי ביישוב הכל טוב, כמו שדוד היה יכול להגיד לעצמו, אצלי באזור הכל טוב, והתושבים שלי יהיה להם טוב, אבל כשאנחנו במועצת ישע, מסתכלים על כלל יהודה ושומרון, על 24 רשויות, על 500,000 תושבים שגרים במרחב הזה, התפקיד שלנו לדאוג לכולם, ולא לעשות אפליה בין יישוב אחד למשנהו. תראה, אנחנו מבינים שלפחות באסכולות השונות בבית הלבן, אז הגזרה של ג'ארד קושנר היא יותר ככה מצוננת, הייתי אומר, בהקשר לריבונות ולסיפוח. אבל הנה ניקולס ברנס, יועצו המדיני של המועמד הדמוקרטי לנשיאות ביידן, אומר, ונועה לנדאו מפרסמת את זה עכשיו בארץ, שהסיפוח יפגע אנושות בזירה הבינלאומית בקרב תומכי הגדולים של ישראל, ושזה יזיק ליחסי ארצות הברית וישראל, וזאת תהיה טעות עצומה. האם אתה חושב שזה שווה את המחיר? תראה, שמענו כבר את הצונמי המדיני הזה כבר עשרות פעמים, ושמענו גם את ההפחדות הביטחוניות כבר עשרות פעמים. אסור עכשיו להיכנע לתכתיבי השמאל, או לתכתיבים גם של, אפילו של כחול לבן, או לכל מיני הפחדות שבו... אבל אם אלה יהיו תכתיבי ימין... מהזירה הערבית או מהזירה הבינלאומית. אנחנו חושבים שראש הממשלה צריך להכיל את הריבונות בצורה נכונה ובצורה טובה, ולא לחשוש מהם, ולא לפחד. אנחנו דורשים אפילו החלת הריבונות. אז לא צריך לפחד פה מהאמירות האלה. בסדר, אתה יודע, היו אמירות יותר קשות, היו אמירות יותר מסוכנות. והנה, ישראל נמצאת ברמת הגולן, ונמצאת בירושלים. או, אז הרמת להם חטא, כי תראה, אנחנו מבינים ש... בוא נלך ככה להיסטוריה. אם היו אומרים את זה ב-48, אז הייתי אומר לך, שום דבר, צריך מדינה, עושים כל מה שצריך, לא מעניין העולם. מה שנקרא ימות העולם, סליחה על הביטוי. 67, מה שמכונה לפעמים בגבולות אושוויץ, אז אני מסכים. לא משנה מה יאמר העולם. השאלה, האם היום, כאשר רמת הגולן וירושלים, והדברים הללו בידינו, האם זה עכשיו שווה את המחיר? לכן אני, דווקא בהסתכלות היסטורית, דווקא בגלל שאתה צודק, שכבר הזהירו אותנו בעבר, אבל אז באמת... גם לא הייתה לנו ברירה וגם רצינו גבולות נורמליים, שאלה אם עכשיו זה שווה את זה. תראה, עידן, אני עובד בהתיישבות מעל 20 שנה בכל מיני תפקידים ברשויות כאן ובאופן כללי. אף פעם לא היה את הזמן המתאים לעשות את הדבר המתאים לטובת ההתיישבות. תמיד זה בדיוק לא התאים, לא עכשיו, עוד שנייה, ובדיוק עכשיו קורה ככה, ובדיוק עכשיו קורה ככה, ועוד דקה. אף פעם לא יהיה הזמן אם אתה לא תעשה את הזמן. יש כאן חלון הזדמנויות, ויש כאן אפשרות לעשות מהלך שהוא אמיתי ונכון, כן. וצריך לעשות אותו, רק צריך לעשות אותו נכון, ולא צריך לעשות אותו עם מורשת של מדינה פלסטינית. אם רוצים לעשות ריבונות, אז לא עושים ריבונות עם מדינה פלסטינית. צריך שתישאר פה מורשת של ריבונות ולא מורשת של מדינה פלסטינית. וההפחדות האלה, תראו, הם לא ממין העניין, כי ההפחדות האלה נאמרו עשרות פעמים, מאות פעמים, ואני לא חושב שאנחנו צריכים לפעול על פי ההפחדות, אנחנו צריכים לפעול על פי מה שטוב למדינת ישראל, ואני אומר לך, בהתיישבות אף פעם לא היה זמן מתאים לעשות משהו, תמיד, תמיד יש איזשהו עיכוב או סיבה להגיד, למה לא עכשיו? כי בדיוק קרה א', ב', ג'. אז אני לא מתרגש מההפחדות האלה, ואני לא חושש מהם, אני גם לא חושש מההפחדות הביטחוניות שמפחידים אותנו, כי כל הזמן יש קבוצה של גנרלים שינסו להפחיד, אני כן חושש מזה שתהיה פה איזושהי הקפאת בנייה חס וחלילה, או 20,000 תושבים שיכנסו היום לפריזינג, לנתק, לנמק, וחס וחלילה גם יישובים יכולים להיסדק ולהתפורר בגלל דברים כאלה. זה דברים שצריך להימנע מהם, וצריך לטפל בהם, ולא צריך לחשוש לעשות מה שטוב למדינת ישראל, ומה שטוב להתיישבות, כן. ומה שטוב לעתיד. כן, לא, העניין עם הביטחון הוא, יש הרבה מן המדויק מה שאתה אומר, מכיוון שראינו שגם כשהביאו לכאן כביכול הסכם שלום, אז קיבלנו טרור פי כמה וכמה. השאלה בעניין הביטחוני היא, האם השטח לא יכול לבעבע במיוחד, האם אנחנו לא מאירים אותו מרבצו? זו שאלה, אבל נדון על זה בהמשך. יגאל דימוני, מנכ"ל מועצת יש"ע, תודה רבה. יום טוב, איתן. יום טוב. עכשיו ליפו, העבודות שם נעצרו עד ה-22 ביולי, אמנם על היבט טכני, אבל אולי זה יאפשר לפתור את העניינים, אלא אם כן חולדאי יעמוד במיריו. שלום לך, עבד אבו שחאדה, חבר מועצת העיר יפו. שלום לכם, חבר'ה, בוקר טוב.
בוקר טוב. אני אגיע איתך עוד לעניין אתר הקבורה שם, אבל קודם דווקא בעניין הקורונה, כי הוא אולי הדבר המיידי, הסגר על שכונת עג'מי ביפו. האם זה דבר שמובן לכם, אתם מקבלים אותו בהבנה, בהכלה? האמת, לדעתי שום דבר לא מובן, כי אנחנו מקבלים דיווחים סותרים. אני באותה שעה תקבל הודעה, כותרת בוויינט, או כל אתר חדשות אחר שסגר על עג'מי, לאחר מכן תקבל הודעה שעיריית תל אביב לא מקבלת את ההנחיות. לגבי התושבים, אתה יודע, שום דבר לא ברור, ועולים שאלות מהותיות, איך עושים את זה? באיזה קונטקסט? לא, אבל באופן כללי, האם בהנחה ובסוף עיריית תל אביב תיישר קו במשרד הבריאות, השאלה האם התושבים עצמם פתוחים לאפשרות הזאת, מבינים שזה יכול לבוא לטובת הציבור? תראה, הרוב המוחץ, ואני אומר את זה גם מניסיון אישי, הרוב המוחץ מאוד מודאג ונשמע להנחיות. יש נענות לשמירה על הנחיות, אנשים מגיעים, מבקשים לעשות את בדיקות, הציבור רוצה את זה ומודד, במיוחד לגבי בקונטקסט של הבית ספר. לדעתי הבעיה היא טיפה יותר עמוקה מכך, שההסתכלות על האוכלוסייה הערבית לא מקבלת את הייחודיות שלה. במובן, יש הבדל מאוד גדול בין ההרכב החברתי של האוכלוסייה הערבית ביפו לבין האוכלוסייה היהודית בתל אביב. אנחנו אוכלוסייה הרבה יותר משפחתית, יש הרבוב בין גילאים, יותר אירועים משפחתיים, ואין לצערי מין תוכנית הסתכלות אסטרטגית על אוכלוסייה הערבית במצבי משבר ואסונות טבע בכלל. אז ככה, השאלות מהותיות, איך עושים את זה, איך מבצעים את זה, עדיין לא קיימות. אתה יודע, אני חושב על זה, ואני טועה באופן כללי, מבין הרי המגזר הערבי, האם ביפו מרגישים הרבה יותר שייכים למדינת ישראל, מה שהביא אותנו אגב תכף לשיחה על עניין הקבורה, שייכים, מודעים, נטמעים בישראליות, גם אם זה דו-קיום? אני חושב זו שאלה פילוסופית, אה? קשה. לא, לא, השאלה צריכה להיות הפוכה. אוקיי. כך למשל, בעיריית תל אביב יפו היא לא עיר מעורבת. טכנית בשביל שתהיה עיר מעורבת, צריך שיהיו בה עד 10% מהתושבים לא יהודים. תל אביב יפו יש בה בין 4-5% ערבים. אז ככה היא לא עיר מעורבת, אין לה שום מחויבות חוקית להקצות מין, להקצות משאבים, תוכניות, תפיסות לגבי האוכלוסייה הערבית. זה שהעירייה עושה את זה, היא עושה את זה בגלל החלטות, לא בגלל שיש מדיניות. עכשיו, בהיעדר מדיניות כזאת, באים ושואלים, האם האוכלוסייה מרגישה שהיא מעורבת, מרגישה שהיא חלק מ... אני חושב שמבחינה מוסדית, כן? אין את הרגש הזה, בגלל... אפילו תסתכל במשבר הזה הנוכחי, יש הגבלה בינינו לבין האוכלוסיית הפליטים האפריקאים שנמצאים בדרום תל אביב. אז השאלה, אתה יודע, זו שאלה אם המוסדות עצמם רואים אותנו כשווים ומתייחסים אלינו כשווים. עכשיו לאירוע שקשור באתר הקבורה. קודם כל, באמת בית המשפט אתמול עצר את העבודות עד ה-22 ביולי. נזכיר, זה היבט טכני, אבל על זה לפעמים קמות ונופלות החלטות הרות גורל. זה עניין של היתר בנייה. אני שואל אותך, אבל האם לאור הצירה הזו שהצלחתם, או העותרים הצליחו להשיג, האם אתה סבור שרון חולדאי יקשיב? תראה, אחת הבעיות עם רון חולדאי, אני אינני תושב תל אביב, אז זה לא עולה לי בשום דבר, אבל אני אומר, לפחות מהדימוי שלו בתקשורת, נראה שמדובר באדם מאוד עקשן. לצד העובדה שהוא באמת נבחר עשרות פעמים לרשות העיר, אז כנראה שהוא גם ראש עיר טוב. אבל אני תוהה עד כמה יש קשב עכשיו בעקבות הבית משפט. האם לדעתך הוא יעשה משהו? תודה. אני אשאל את השאלה הזאת רבות, והתשובה שלי חוזרת על עצמה. אני תמיד אופטימי. זה הטבע שלי. ואני לא הולך להסיק מסקנות, אני גם לא הולך להתנבות מה רון יעשה, או הנהלת העירייה תעשה ותחליט. אבל בכל זאת, אני אפילו מהאופוזיציה, לטובת הציבור, לטובת הסדר הציבורי. אני עדיין עדיף שדברים כאלה ייפתרו על שולחן מסע ומתן. לדעתי עכשיו יש הזדמנות, כי אחד התנאים של ההנהגה המקומית היא שלא נכנסים למשא ומתן כל עוד לא מפסיקים לעבוד. עכשיו, שיש הפסקת עבודה, לדעתי יש הזדמנות שגם יבואו לאיזושהי פשרה. אני, אתה יודע, אם העירייה תפגין רגישות לבית קברות הזה, לדעתי היא תרוויח ברגשות של האוכלוסייה הערבית כלפיה. כן.
אגב, הרגשתם איזושהי נחמה בהזדהות של המפלגות החרדיות, ש"ס, יהדות התורה, הנה גפני, גם משה ארבל מש"ס ואחרים, הביעו הזדהות עם מתוך הערכה שבכל דעת אסור לפגוע בקבורה? אני מכל כל, אתה יודע, יש כמה דרכים להסתכל על זה. אחד הדרכים להסתכל על המאבק הוא בפן הדתי הכללי, כן, כל הדתות. התמיכה של החברים החרדים מש"ס היא כמובן מבורכת, אבל עם זאת יש שאלות מהותיות לגבי שאר חברי הכנסת שהם לא בהכרח דתיים. יש פה גם סוגיה אזרחית על איך האנשים רוצים לראות את העיר שלהם, לגבי הרגשות שלהם כלפי המקום, והייתי מצפה גם משאר חברי הכנסת שהם לא בהכרח דתיים גם לקחת עמדה בזה. טוב, כמו שראית, יש חברי כנסת שהם תל אביבים ולא דתיים, והצביעו נגד תחבורה ציבורית בשבת, והצביעו נגד קהילת הלהט"ב, ואתה רואה לאן זה הולך. זה הכל פוליטיקה לצערנו. אבל תודה רבה לך בינתיים, עבד אבו שחאדה. תודה. נו, שיעור ההיסטוריה היומי שלנו. אוקיי, 1956 על הפרק, 18 ביוני. עיתון דבר, עיתון פועלי ארץ ישראל. אז ככה, שימו לב, כותרת דרמטית. משה שרת התפטר מתפקידו, גולדה מאיר סול שרת החוץ. אז עוד לא היה את הקיצור עברות הזה לגולדה מאיר. גולדה מאיר סול שרת החוץ ב-1956. מה קורה בסיני? הבוקר נפתחות חגיגות הפינוי ברחבי מצרים, הימים הם ימי אחרי מבצע קדש. החגיגות בכל רחבי מצרים, לציון צאתו של אחרון החיילים הבריטיים מסואץ, ייפתח היום, יום ב', כאשר יניף גמל עבד אל נאסר את הדגל המצרי מעל בניין המטה של הצי הבריטי לשעבר בפורט סעיד. החגיגות יימשכו עד יום ו' הבא, ובמרכזו יעמוד מבצע צבאי ענק, בו יופיעו לראשונה בפומבי מטוסי סילון מדגם עמיג וטנקים. במצעד ישתתפו יחידות מכל צבאות ערב שימנו 1,000 אנשי צבא. כן, כן, ממש כך, 1,000 אנשי צבא. לדברי אל-אהרם המצרי, זה ביטאון הממשל שם, השתתפו 600 פידאין במסקר היסטורי. ביניהם כאלה שהשתתפו בקרבות התעלה ב-1951 ובקרבות בארץ ישראל. המשלחת הצבאית הירדנית, בראשות הגנרל עלי אבו עוור, שעמדה לצאת הערב לרבת עמון, נאלצה לדחות את ההמראה בגלל קלקול במטוס. המשלחת תצא ביום ב' במטוס צבאי עיראקי, על כך מודיעה סוכנות הידיעות הצרפתית, ויום חג גם ברוסיה, בסוריה, סליחה, גם בסוריה. כן, אתם זוכרים שהייתה לערבים את הפנטזיה לעשות רפובליקה ערבית מאוחדת? קראו לזה רעם, רפובליקה ערבית מאוחדת, משם כל הרעם מקהיר, אם כי זה נקרא גם קעם, קהילה ערבית מאוחדת. ושימו לב לזה, נציג ישראל לא ינהל מסע ומתן בבון על כינון יחסים, כתבנו מוסר. דבר משרד החוץ הכחיש היום את הידיעות שפורסמו בעיתונים מסוימים, כאילו עומד נציג משרד זה לצאת לגרמניה בימים הקרובים, כדי לפתוח במסע ומתן על קביעת יחסים דיפלומטיים או דיפלומטיים למחצה, עם גרמניה. אם כן, 1956, עדיין אין קשרים עם גרמניה, ומדובר על נסיעתו של סגן מנהל המחלקה למערב אירופה משרד החוץ, כאילו יצא למטרה זו. אבל יש כנראה יסוד להאמין להכחשה, הועיל ואילו היה נשלח נציג למטרה זו, יש להניח, כי אז היו בוחרים בדרג גבוה יותר. יחד עם זה מציין כי נסיעתו של אילסר לבון ולכמה בירות אחרות, הייתה בתוכנית אבל נדחתה, בשל השיתוק הכללי שחל בפעולות משרד החוץ בשבועות האחרונים. אם כן, שיתוק כללי במשרד החוץ, לא רק בשנים האחרונות, אלא גם ב-1956. זהו. עד כאן, בוקר טוב כנסת, מכאן להיום במשכן.